על כל שורה הייתי לוקח עוד שורה שאמא שלי תדאג לי יותר. אני בחרתי להביא עוד ילדה למרות שהייתי בתנופה בקריירה שלי. ידעתי שזה סרטן. I'm alive. אנחנו בהיריון, לא רוצה. אני לא רוצה את הילד הזה. רציתי ילד וקיבלתי זוגיות. הקהל יודע עליי הכל. דבר אחד מעולם לא סיפרתי לקהל. וואו, איזה טירוף. מחוברים פלוס, עונה חדשה, בקרוב, בהוט 3 HD. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.